שלום וברכה. חג החנוכה בפתח. נכנסים מתוך אחד החגים המדהימים ביותר שהיה לעם ישראל אי פעם. למה? כל החגים של עם ישראל כתובים בתורה. חג הסוכות, חג הפסח, חג השבועות. כל החגים האלה מוזכרים בתורה כבר, שאנחנו צריכים לקיים אותם. למעט חג חנוכה וחג פורים. חג חנוכה וחג פורים, אלה חגים שנתקנו על ידי חז"ל, על ידי גדולי ישראל של אותו הדור, על ידי הסנהדרין של אותו הדור, שהם קבעו שאותו חג הולך להיחקק לדורות. חג החנוכה נחקק לדורות על שם הנס העצום שהיה בחג הזה. בתפילה בחג החנוכה אנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא ברחמיו הרבים רב את ריבנו, דן את דיננו ונתן אה, מסר גיבורים ביד חלשים, רבים ביד מעטים. שמעתם בטח על הסיפור של משפחת בית חשמונאי, משפחה קטנה מאוד, קומץ של אנשים בני תורה, שכל החיים שלהם רק התעסקו בתורה, לא היו אנשי מלחמה, אנשי קרב. הלכו ונמצ... ונלחמו נגד מערכות שלמות של האימפריה הגדולה ביותר שהייתה בעולם באותו הזמן, אימפריית יוון, וניצחו. מסופר על רבי ישראל מאיר הכהן מרדין, שנקרא חפץ חיים הקדוש. הוא... בתקופת, לפני 90 שנה בערך, באירופה, היה נסיגה גדולה מאוד של, קורא, של הרבה יהודים מיהדותם, והייתה התבוללות גדולה, והם העלו איזה הצגה כזאת גדולה, כביכול קצת לצחוק כביכול על התורה. ידוע שבתקופת התנ״ך... בזמן שהיו, ישראל, מתי שהיו, שהיו במקומם, מתי שהיו יוצאים להילחם במלחמה, אז היה כהן עומד לפני כל העם ומכריז ואומר מי האיש אשר קנה בית ולא חנכו, ילך וישוב לביתו, פן ימות במלחמה, ואיש אחר יחנכנו. וכן על זה הדרך, אם נתה כרם, ילך וישוב לביתו, פן ימות במלחמה, ואיש אחר יחללנו. ואם ארס אישה, מי האיש אשר ארס אישה ולא לקחה, ילך וישוב לביתו, פן ימות במלחמה, ואיש אחר אז... כביכול הם צחקו על זה והעלו הצגה שלמה, הוא רואה הרבה אנשים על הבמה, ועומד, כביכול אחד השחקנים שהוא משחק, מגלם את הכהן, ואומר, מי האיש אשר קנה בית, ולא זה, ילך וישוב לביתו, שלא יצא, לא יצא למלחמה. שלא יהיה טרוד בזמן המלחמה, אז... היו את כל אלה שקנו בתים, או שנטעו כרמים, או שלקחו נשים, הרסו נשים, ולא התח... לא עשו את הנישואים עדיין, את הקידושים עצמם. אז נתנו לכולם, שנה ראשונה יהיה נקי לביתו התורה, אמרה, נתנו להם ללכת בשביל שלא יהיו טרודים בזמן המלחמה ודברים אחרים. אז יש את אותו שחקן שעומד למעלה, ואומר, מי האיש אשר קנה בית? הוא רואה 50% מהאנשים שעל הבמה יורדים. מי האיש אשר נטע קרם ולא הרי אלא לא? רואה עוד 30% יורדים. מי האיש אשר רס אישה ולא לקחה, עוד עשרים אחוז יורדים. ואז הכהן אומר ככה, מי האיש הירא ורך הלבב, ילך וישוב לביתו, ואל ימס את לביו אכב איתו. זאת אומרת, מישהו מפחד שילך הביתה, שלא יפחיד גם את שאר האנשים, את שאר החיילים שנמצאים איתו. ואז רואים את כל מי שעל הבמה יורד, חוץ משתי זקנים, חטיארים כאלה, מבוגרים, עם מקל. עומדים שם על הבמה. עכשיו החפץ חיים צוחק, מתגלגל מצחוק. מסתכלים עליו, התלמידים שלנו אומרים, זה ממש חילול השם גדול, תראה מה הם עושים פה. הם כביכול צוחקים עלינו שרק זקנים יוצאים למלחמות אצלנו, ואין לנו חיילים חזקים. החפץ חיים מתגלגל עם הצחוק, ואז הוא אומר להם, כן, אבל הם שכחו להוסיף פרט אחד חשוב. בסוף שני הזקנים האלה מנצחים את המלחמה. <laughs> את זה הם לא אמרו. זה היסוד. אנחנו מברכים בתפילה בזמן החנוכה, שנתן גיבורים ביד חלשים ורבים ביד מעטים, והמעטים האלה ניצחו. זה נס גלוי. אנחנו צריכים עכשיו לשאול את עצמנו שאלה קטנה. בחג החנוכה אנחנו מברכים שאנחנו מדליקים את הנרות, אנחנו אומרים על הניסים ועל הנפלאות. על הניסים והנפלאות שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. מה ההבדל בין ניסים לנפלאות? מה ההבדל בין נס לפלא? ומה זה חשוב בעצם? אומרים לנו חז"ל, נס זה דבר של שינוי טבע, ופלא זה דבר של שינוי טבע. נס זה דבר שההיגיון שה דוחה אותו, וגם פלא זה דבר שההיגיון דוחה אותו. אם כן, מה ההבדל ביניהם? אומרים לנו חז"ל כך. ברגע שאדם נעשה לו נס כלשהו, של שינוי טבע אמיתי, ממש אי אפשר להסביר את מה שקרה בדרך טבע, אז יש ברכה שחז"ל חקקו למקום הזה. נגיד, הגמרא נתנה אה, ציור, אה, מעשה, של אחד שרדף אחריו איזה גמל מטורף. והוא הלך ובאמצע המדבר הגיע למקום יישוב קטן שהיה שם במדבר, והוא נכנס לתוך איזה בית, ואז נפל איזה קיר וחסם את הכניסה לבית, והגמל לא יכל להיכנס. זה נס, אבל קירות יכולות ליפול. לעומת זאת, היה שם איזה נס של איזה אדם אחד שנתקע במדבר, ופתאום היה צמא למים. פתאום. <laughs> במדבר, בוודאי שיהיה צמא למים. אבל בשלב מסוים, כשהוא כבר עמד להתעלף, נזקע איזה... מעיין פתאום משום מקום והתחילו לצאת מים מהאדמה. וזה נס אמיתי. אומרים לנו חז"ל, כל פעם שאותו אדם מגיע לאותו מקום, ששם יצאו, התחילו לצאת לו מים, הוא צריך לברך ברכה בשם ומלכות. ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, שעשה לי נס במקום הזה. יש סיפור ידוע על uh, ראשי, רבי שלמה יצחקי, שחיבר פירוש על כל התורה ועל כל התלמוד הבבלי, על כל התנ"ך. היה uh, מגדולי ישראל לפני 800 שנה. מסופר, מתי לפ... שאימא שלו הייתה ב... בהיריון uh, איתו, אז uh, זו הייתה תקופה מאוד קשה בצרפת, היה שם הנצרות, היו ממש ידם קשה עם היהודים, הם לא רצו שהיהודים ילמדו את התורה, הם לא רצו בכלל לתת להם אפשרות לחיות. היו פוגרומים הנות... בעולם הנוצרי, כבר ידועים לנו מהווסדותה. וראה אחד הבישופים, שהיה יד ימינו של ה... הכומר שם, האפיפיור, ראה את אימא של רש"י יהודייה הולכת באחת הסמטאות, והוא החליט שאף אחד לא יראה, הוא מסיים את הסיפור כאן, הוא היה רכוב על סוס עם עגלה, והוא התחיל לדהור לכיוון שלה, וכביכול כאילו לא רואה אותה בשביל לדרוס אותה. עכשיו, לא היה לה לאן לברוח, אם היא תתחיל לברוח מהמרכבה, כמובן שיסיקו אותה עם סוס, היא אישה בהיריון, ולברוח לצדדים היא גם לא יכלה, כי היו קירות, זה היה מעין סמטה כזאת עם מקורת. מה היא עשתה? היא פשוט נצמדה לקיר והתפלל על הקדוש ברוך הוא. ריבונו של עולם, תעזור, יושב בסתר עליון, צל שדה יתלונן. יפול מצדך אלף רובבה ממיניך, עליך לא ייגש. היא התפללה לקדוש ברוך הוא עד שהקדוש ברוך הוא עשה לה נס, והקיר פשוט בלה אותה לתוכו. בלה אותו, נעשה בקע בתוך הקיר, שבדיוק מתאים ל, ל, לדמות דיוקנה. ואיך שהעגלה עוברת, היא נבלעה לתוך הקיר, הוא עובר והיא פתאום יוצאת והיא רואה דמות שלה חקוקה על הקיר איפה שהיא נכנסה זה כמובן נס גלוי. שרש"י נולד, כל זמן שהוא היה עובר ליד המקום הזה, עם מה שלא סיפר לו על הנס שקרה לו, והוא היה מברך שם בשם המלכות, ברוך אתה ה' אלוקינו כן מלך העולם, שעשה לי נס במקום הזה. כמובן, עוד אזור הנטויה להעריך בכמה ניסים הקדוש ברוך הוא עושה איתנו. אבל המילה נס, חז"ל מלמדים אותנו במסכת ברכות, בתלמוד הבבלי, שיש מזמור, מזמור תהילים, מזמור קב"ה. אנחנו קוראים אותו שלוש פעמים ביום. אמר רבי יוחנן, כל הקורא, מזמור קמ"ה, אה, שלוש פעמים ביום, מובטח לו, בעזרת השם, שאם הוא יקיים את מה שכתוב במזמור, שהוא יהיה בין העולם הבא. אז מזמור קמ"ה מתחיל באשרי יושבי ביתך, עוד יעלה לך סלע, אנחנו אומרים תהילה לדוד, ומשם מתחילים להגיד על סדר האלף בית פסוקים. ארומך אלוהי המלך ואברך שמך לעולם ועד. בכל יום אברך רגע, גדול אדוני מולל מאוד. דור לדור ישבח מעשיך, ד', ה', ו', ז', ין. כל האותיות יש שם, מא' עד ת', כל האותיות. כל פסוק מתחיל באות. אבל, כשמגיעים לאות מ', כתוב, מלכותך מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור. האות הבא אמורה להיות האות נ'. לעומת זאת, הפסוק ממשיך, סומך השם לכל הנופלים, וזוקף לכל הכפפים. אין שם את האות נ'. מכל אותיות האלף, בית האות נ' חסרה. שואלים חז"ל במסכת ברכות, למה חסרה האות נ'? אומר את הקברה כי האות נון מסמלת נפילה. כתוב בפסוק, נפלה לא תוסיף קום בתולת ישראל. אז חז"ל לא רוצים לרמוז חס ושלום על נפילה, לכן הם דלגלו, דלגו על הפסוק הזה. אבל לא שכחו אותו לגמרי, כי בפסוק הבא אומר דוד המלך, סומך השם לכל הנופלים, וזוקף לכל הכפופים מסבירים לנו חז"ל, ש... ברגע שאדם הולך ליפול, חס ושלום, הולך לקרות לו איזושהי צרה מסוימת, הוא שנמצא כבר בתוך צרה, ואז הקדוש ברוך הוא מושיע אותו בדרך שהיא מעל הטבע, סומך אותו, סומך על, שהוא נהיה לו כסמך, שהאדם יכול להישען על הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא כנוכל מרים אותו בצורה שהיא מעל הטבע, לזה אנחנו קוראים נס. לרמוז, על האות נון שרומזת על נפילה, והלאות סמך שרומזת על השמיכה, שסומך השם לכל הנופילים. זה מה שנקרא נס. הבן אדם נמצא בתוך צרה, והקדוש ברוך הוא מוציא אותו מהצרה הזאתי בדרך שהיא מעל הטבע. מה זה פלא? פלא, אומרים חז"ל, שזה נס גמור, אותו דבר. רק שזה נס שנמצא חבוי בתוך הטבע. זאת אומרת שהאדם לא מודע אליו. לא מודע. זה גם נס, זה גם שינוי טבע, אבל זה, האדם לא מודע. כתוב בפסוק, בספר בראשית, שהקדוש ברוך הוא בא לאברהם אבינו. ושואל אותו, למה זה צחקה שרה? אחרי שבישרו לה שהיא כמובן היא בת 90, אברהם אבינו בן 100, מבשרים אותה שהיא עכשיו נכנס, נקלטת, נקלטה להיריון סוף כל סוף, הולך להיות להבן הראשון שלה, הבן הבכור בגיל 90 מביאה. אבל שרה קצת שיחקקה, שואל אותו הקדוש ברוך הוא, את אברהם אבינו, למה זה צחקה שרה? היפלא מהשם דבר, האם זה יהיה פלא כלשהו, מהשם יתברך לה, להביא ילד אפילו לאישה בת 90? אבל מה זה היפלא? מה פירוש המילה היפלא? אז יש מפרשים שאומרים היפלה, לישון פליאה ותמיהה. מה? יש משהו שהקדוש ברוך הוא לא יכול לעשות? מה, מה, מה הפליאה? אבל רש"י, רבי שלמה יצחקי, שהוא מפרש את פשט המילים בלשון הקודש, הוא מסביר שהמילה היפלה זה כמו התרגום שתרגם אונקלוס תרגומו, כתרגומו, התכסה. דבר שהוא מכוסה. פלא זה דבר שהוא מכוסה. היפלא מהשם דבר, האם היתכסה מהקדוש ברוך הוא דבר מסוים שהוא לא יכול לעשות? דבר שהוא מכוסה, דבר שהוא מוסתר כביכול. כמו שכתוב, לא נפלט היא ממך על התורה הקדושה. לא נפלט, היא לא מכוסה ממך, הכל גלוי, הכל פתוח, אתה יכול לבוא ולשבת וללמוד, אתה יכול להשיג את הכל. זאת אומרת, הפלא מרמז על דבר שהוא מוסתר, כביכול. עכשיו, אומרים לנו פה חז"ל, יסוד מדהים. הקדוש ברוך הוא כל רגע ורגע עושה איתנו ניסים. רק הניסים האלה מכוסים מהעיניים שלנו. על נס שהוא גלוי, יש ברכה שתקנו חז"ל. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, שעשה לי נס במקום הזה. על נס שהוא מכוסה, אין ברכה מתוקנת. אבל יש לנו עניין גדול מאוד להגיד תודה ולהכיר את הניסים שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו. יש ברכה, חוץ מכבודכם, שאדם מתפנה לצרכיו, והוא יוצא מבית הכיסא, יש ברכה שצריך לברך. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם אשר יצר את האדם בחוכמה, וברא בו נקבים נקבים, חלולים חלולים. בב, בברכה שאנחנו אומרים שאם יסתם אחד מהנקבים מה שהקדוש ברוך הוא ברא לנו בגוף, יש לנו הרבה נקבים, נקבי האף, האוזניים, העיניים, הפה, גם בתוך הגוף עצמו, ב, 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 בחלל הפנימי של הגוף יש הרבה נקבים. ביניהם הם חלולים, ביניהם הם, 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 הם האטומים. אומרת שם הברכה שאם יסתם אחד מהם, או אם יפתח אחד מהם, אי אפשר להתקיים אפילו שעה אחת. שעה אחת זה לאו דווקא שעה של 60 דקות, שעה זה רגע אחד אפילו. אם חס ושלום יסתם החור שמכניס את הדם ללב בזמן שהוא מפמפם את הדם ונותן לו, ושולח את, את, את הדם למחזוריות של... Uh, בין כל האיברים בגוף, אז ממילא האדם כמובן ברגע אחד מקבל דום לב או התקפת לב ונגמר הסיפור. אז אנחנו אומרים, אם ייסתם אחד מהם, יפתח אחד מהם, אי אפשר להתקיים אפילו של אחת. ואז מיד אחרי זה אנחנו, אומר, אנחנו אומרים, גלוי וידוע לפני כיסא כבודיך, שאם יסתם אחד מהם, או אם יפתח אחד מהם. מה זה לפני כיסא כבודיך? מסבירים המקובלים, כיסא הכבוד, על פי הקבלה זה נקרא עולם הבריאה, זה עולם מאוד מאוד גבוה. מאוד, ממש... כמעט הכי גבוה, העולם הגבוה ביותר זה עולם האצילות, ששם לא יגורך רע, שם כמעט ואין מציאות בכלל. בעולם הבריאה כבר התחילה להיות צורה כלשהי, התחיל להיות קצת מעט מעט מנהרה, משם נחצב, נחצב הנשמות של ישראל, מעולם הכיסא זה נקרא. גלוי וידוע לפני כיסא כבודיך, שאם יסתם אחד מהם או אם יפתח אחד מהם, אומרים לנו חז"ל שהקדוש ברוך הוא ממקום כזה גבוה, נשגב. הוא דואג לכל איבר ואיבר, לכל כרומוזום וכרומוזום ותא ותא שיש לנו בגוף, שלא חס ושלום יקרה לו משהו שלא יסתם ושלא ייפתח. זה, יש ניסים גלויים שקורים לנו בגוף כל רגע ורגע. שמעתי מאיזה רופא אחד, לא יודע אתה, כמה זה נכון או לא נכון, אבל כמובן ראוי לבדוק את זה, שמעתי שאותה מחלה ידועה, מחלת הסרטן, ידועה שאין תרופה למחלה הזאת. יש אנשים שנרפאו ממנה על ידי אמונה, על ידי אה, צחוק, על... יש כל, כל מיני רפואות שהן אלטרנטיביות, לא, לא הקונבנציונליות, שכן, יתרפאו, אבל אין תרופה ממשית, כך כדור זה יעבור לך. למה אין תרופה? שמעתי מאותו רופא שהוא אמר שבעצם המחלה זה לא מחלה, זה רקמה שעברה מאיבר אחד שהוא בריא, שהייתה אמורה להתפתח שם בצורה תקינה לחלוטין, עברה פשוט לאיבר אחר, והתחילה להתפתח שם בצורה תקינה. ואז זה נקרא גידול סרטני. ופשוט התפתחה והיא ומתפתחת, והיא מתפתחת, בסופו של דבר היא מתפתחת על האיבר הלא נכון, היא מתפתחת בצורה לא נכונה. אז ממילא, כשאתה לוקח תרופה, הרי איך עובד החיסון, איך עובדת התרופה? פשוט, הרופא נותן איזשהו נוגדן מסוים, שהנוגדן הזה בעצם מעורר את הכדוריות הלבנות שיש לנו בדם, או את המערכת החיסונית של הדם, להילחם באותה מחלה. אז בעצם הוא מזריק לנו קצת מאותה מחלה, בשביל שהגוף שלנו באופן טבעי יילחם בה. אבל... במחלה הזאת הגוף לא יכול להילחם, כי זה פשוט התפתחות טבעית. וכל רגע ורגע, עשרות, מאות ואולי אפילו אלפי רקמות עוברים לנו מאיבר לאיבר, ופשוט לא מתפתחות, פשוט נופלות, פשוט מתות. מי הורג אותם? זה הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מתחת כיסא הכבוד, משגיח כל רגע ורגע, על כל רקמה ורקמה, שלא חס ושלום נחלה. זה פלאי פלאות. על מה צריך להודות יותר? על אדם שנכנס לתוך סכנה. ואז משם נושע בניסי ניסים, או על אדם שהצילו אותו, שלא ייכנס אפילו לסכנה. כמובן, אני הייתי מעדיף להודות למישהו שלא, הכנסתי, שלא נכנסתי בכלל לסכנה, מאשר שהציל אותי מסכנה שכבר נכנסתי אליה. זה פלא, זה הפלאות, וזה הנ... זה ההבדל בין נס לפלא. על שניהם צריך להודות, אבל על הפלא צריך להתבונן בשביל לדעת על מה להודות. זה הפלא. יש איזה סרטון? שהראו לי שעשו הדמיה בתלת מימד של איך נראה התפתחות של עובר בבטן של אימא שלו. לראות את הגאוניות של ההתפתחות מההתחלה, איך בהתחלה קודם כל נוצר השקיק, האור נוצר תחילה, כמו שהגמרא במסכת נידה אומרת. ככה ממש הראו ככה גם במדגם הזה שעשו. שהאור נוצר תחילה, ואז בפנים האיברים החשובים ביותר מתחילים, והעמוד השדרה, ואז משם מתפתחים כל שאר העצמות, ואיך זה נבנה ממש כל דבר לפי השלב שלו, בזמן שלו, ואז לפני שהתינוק יוצא לאוויר העולם, יש פתח בלב, איזה שסטון מסוים בלב שהיה פתוח כל זמן ההיריון, ואז פתאום הוא נאטם ברגע האחרון איך שהוא יוצא, ואם הוא לא היה נאטם בזמן, אז ממילא התינוק היה נפטר ודאי, וכמעט... לא, אין תינוקות שזה לא נהתן בדיוק בזמן, ובדיוק ה, ה, הפה שלו נפתח, זאת אומרת, השרפת, איפה שהוא אמור להתחיל לנשום, בדיוק איך שהוא יוצא לאוויר העולם, הכל נוצר בצורה כזאת מדויקת ומתוקדקת. אי אפשר לראות, אי אפשר שלא להתפלא מהנס הזה. אבל יש שזה מופלה ממני. זה אטום, זה בתוך הבטן של האמא, אנחנו לא רואים את זה, אנחנו לא רואים את כל, את כל ההתפתחות. אז אנחנו לא מכירים בנס, אבל זה נס. כל רגע ורגע זה נס. שמעתי מאחד שהוא... נמצא ביחידה מאוד סודית בצבא. הוא סיפר לי, אם הייתם יודעים, אם, אם הציבור היה יודע כמה כל רגע ורגע אומות העולם מתכננים עלינו דברים ותוכניות, שרחמנא ליצלן, רוצים לעשות ממנו דברים, והקדוש ברוך הוא <מבטא, מבטא להם את כל התוכניות עוד לפני שהם בכלל מתחילים להגיע לשלב ההוצאה לפועל. פשוט עושה ביניהם סכסוכים, או הורס להם דברים טכניים. אנחנו, אין לנו מושג כמה פעמים הקדוש ברוך הוא מציל אותנו בכל רגע ורגע. וזה הפלאות. אז אנחנו מודים על הניסים. כי ברוך השם, כל המלחמות ישראל, אנחנו נראה כמה ניסים נעשו לנו, זה ודאי ראוי להודות. אבל יותר מזה, צריך להודות על הנפלאות. על הניסים ועל הנפלאות שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו. בעזרת השם, שנזכה, שלא נזדקק לניסים, כי נס, אמרנו, צריך להיכנס לתוך צרה בשביל שיצילו אותנו ממנה, אבל שנודה על הנפלאות שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו מכל רגע ורגע. בעזרת השם, תודה רבה.